אותנו לשתות את היין. אמן. אמן. בורא פי הגפן, אמן. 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 עכשיו לנו. שתי. תביאי, עזבי. וגם לאמא ואבא. תודה. איזה שיר שרים בשבת? אמא תשתה קצת. אבא תתחיל. תשתה קצת. השבת, אז אנחנו מסתכלים. לא, אני עושה. זהו. שבת כבר. עכשיו תור אבא. בואי להדליק נרות. בואי לקבל את האור שיורד. שבת שלום. שבת שלום.